שלום וברוכות הבאות לתוכנית עושות סדר של הטלוויזיה החברתית, והפעם על תקצוב מגדרי. לקראת הדיונים על תקציב המדינה לשנים 2015-2016, ראוי לציין את אחד החידושים המשמעותיים. במסגרת התקציב נכללת בחינה מגדרית של סעיפי התקציב השונים בתוך משרדי הממשלה. היום ננסה להבין מהו תקציב מגדרי, איך בודקים את ההשפעה המגדרית של סעיפי התקציב, ואיך משתמשים במסקנות כדי להביא ליותר שוויון. איתי באולפן, ברברה סבירסקי, מנהלת מרכז עדווה, שעוסק בניטור של מגמות חברתיות וכלכליות ובניתוח המדיניות הממשלתית. שלום, ברברה. שלום. ונדיה חמדן, יושבת ראש נעמת מרחב מרכז הגליל, שמרכזת פעילות של נשים צעירות למימוש הבחינה המגדרית של תקציבים ברשויות המקומיות. שלום, נדיה. שלום. בהמשך תצטרף אלינו גם השרה לשוויון מגדרי, השרה גילה גמליאל, שכבר הצהירה שהמשרד שלה ייקח אחריות ויוביל את המהלך של תקצוב מגדרי והיישום של התקצוב. ברברה, אולי נתחיל בשאלה המתבקשת, מהו תקצוב מגדרי? כן, המילה קשה, אבל הכלי די פשוט. אנשים חושבים שתקציב המדינה זה לכולם, ואין אין, אין חלק לנשים, חלק לגברים, חלק לילדים, חלק לסקנים, הכל לכולם והכל שווה. רק שלא. וכדי לבדוק את זה, עושים תקצוב מגדרי. זה כלי שבודק. כמה, מי הנהנים מתקציבים, מתקציב המדינה? נשים או גברים? ובאיזה מידה? ובאיזה מידה החלוקה של הכסף מתאימה לצרכים של הנשים ושל הגברים שהם שונים. זאת אומרת, הנחת היסוד היא שאנשים שונים, מגזרים שונים, קבוצות שונות, יש להם צרכים שונים, ולכן הצרכים האלה צריכים לבוא לידי ביטוי בתקציב, גם בהתייחס לדברים מאוד רחבים, כמו למשל, נאמר, תחבורה ציבורית. בדיוק ככה, בדיוק ככה. קודם כל סופרים, מי הנהנים הנשים, מי הנהנים הגברים. אחר כך מחברים את הספירה עם הכסף. כמה כסף מקבלות הנשים, כמה כסף מקבלים הגברים. אחר כך, וזה הקריטי, איך זה מתאים לצרכים של הנשים ושל הנשים השונות בחברה הישראלית? האם חסר? האם יש יותר מדי? בדרך כלל חסר. זה הרעיון. ונדיה, בעצם בפעילות של הנשים שאת מובילה, ביחד כמובן ובהנחיה של מרכז עדווה, אתן בודקות ברמה המקומית, ברמה של המועצה האזורית, לפעמים הכפר או העיירה. מועצה מקומית. מועצה מקומית, לראות עד כמה באמת יש התייחסות ובדיקה בכלל של צרכים של נשים ועד כמה יש להם ביטוי, נכון? נכון. שזה, איך אתם עושות? זאת אומרת, קבוצה של נשים צעירות ש... קבוצה של נשים שרוצות לעשות שינוי בחברה. ומרכז עדווה עזר לנו מאוד להעביר להם את המידע, ומי שיש לו מידע ומעלה את המודעות שלו, וכשאת מעלה את המודעות של אנשים מתחילות להבין איך זה הולך ומה זה מגדר ומה זה תקציב מגדרי. ואנחנו עובדים על זה מבחינה מקומית, רוצים לדעת ברשות המקומית איך הם מחלקים את התקציב של המועצה, האם יש לאנשים את הנתח המתאים לפי הצרכים שלהם או לא. פעם לא ידענו, היום כן אנחנו יודעות. אז ברברה, בעצם מהם הכלים שאתם במרכז עדווה נותנים לצורך העניין גם לנשים שבודקות מול התקציב האזורי, אבל גם בתוך משרדי הממשלה? הרי אתם בעצם בניתם סוג של ממש כלי, מדריך. נכון, נכון. האמת היא שבנינו מדריך, ואני רואה את זה, תקציב מגדרי ברשויות מקומיות. וזה באמת הכלי עיקרי בלמידה של הקבוצות, שנדיה מעורבת בזה. פה יש מוסבר איך לספור, איך לחבר את התקציב עם מספר הנהנים, איך לבדוק את הצרכים, איך לתקן אם צריך, ואיך לעשות בקרה אחרי ההליך הזה. כשאנחנו עושים עבודה עם קבוצות נשים, אנחנו מלמדים אותם חברה וכלכלה. כי לא מספיק מספרים, המספרים עצמם לא אומרים כלום. איך את יודעת אם זה באמת עונה על הצרכים של נשים? את צריכה לעשות סקר, את צריכה להכיר את הנשים, את צריכה לבדוק את דברים שכבר פורסמו, ואולי את צריכה לעשות קצת עבודה עצמאית כדי לבדוק מה הצרכים של נשים, ואם התקציב, החלוקה של התקציב, באמת מתאימה להן. והיופי בדבר הזה, בין היתר, זה שנשים זה חצי האוכלוסייה קצת יותר, נכון? 52%. כן, כן. אז בתוך נשים יש הכל. יש ערביות, יש דרוזיות, יש סכינות, יש
מה שאת רוצה, ילדות. אז נניה, מה בעצם המוטיבציה שגורמת לנשים צעירות שרוצות להיות מעורבות בחיים של הקהילה, להיות מעורבות דווקא במשהו שנעשה יותר מול מספרים? מה המוטיבציה שהובילה אותם לקחת חלק? כי אצלנו הנשים לפני הרבה שנים לא היו הולכות לאקדמיה. מעט מאוד היה הולך. היום כל הנשים, או בוא נגיד רוב הנשים, הן באקדמיה. מתחילות להבין יותר, מתחילות ללמוד יותר, ומתחילות לחפש מקומות עבודה גם במקומות אחרים. אז צריכות להבין איך ומה ולעשות את זה. מצד שני, רואים שהרשויות המקומיות לא עושות את מה שצריך לעשות למען נשים. אבל לא ראיתם את זה קודם, עכשיו אתם רואות את זה מאוד ברור. כן, אנחנו כן, התחלנו לראות שכל הזמן על אותו מסלול. צריך לשנות מסלול, כי לא יכול להיות שנלך על אותו מסלול, כאשר אנחנו לא נהנים מכלום. רואים שבזבוז כספים על שום דבר. מה עם התחומים שאתם, שבצעתם שבבית ג'אן למשל צריכים טיפול בעקבות הבדיקה המגדרית? זה תעסוקה, ומה שקשור לתעסוקה זה תחבורה ציבורית, ובכדי להגיע וליישם את זה צריך לפנות לאנשים שהם מקבלי ההחלטות. ומקבלי ההחלטות זה ראשי רשויות ומנהלי מחלקות. זאת אומרת, אחד הדברים שגיליתם שהבעיה של תעסוקת נשים בבית ג'אן, אחת הבעיות שבגללה נשים פחות יכול, אחד החסמים המשמעותיים הוא התחבורה הציבורית או המחסור בתחבורה הציבורית, ושכדי להפשיר... זה לא רק תחבורה ציבורית, זה אחד החסמים, אבל החסמים הגדולים ביותר שאנחנו צריכים יותר מיזמים. לאזור שלנו. אבל גם יזמים שתהיה להם ערנות ומכוונים גם להעסיק נשים. נכון. לא כל יזם. והתחילו. לאט לאט, כן. זאת אומרת, אתם מרגישות שזה עוזר. כן, יועצת מעמד האישה לפני כמה ימים היא עשתה סדנה בשוויון מגדרי בתקציב למנהלי המחלקות ולראש הרשות, וזה דבר שלא היה קורה לפני. ברור. זה, והיה נוכחות מלאה, ואני חושבת משם אנחנו נפרוץ דרך. הלוואי. את הבאת איתך, בתור דוגמה, את אחד מספרי התקציב של אחד ממשרדי הממשלה, ודווקא לא את זה של משרד הפנים, ולא במקרה לא את של משרד הפנים. כן, כן. קודם כל אני אספר מה זה תקציב המדינה. זה 20 ספרים כאלה. לכל משרד יש ספר כזה. השנה, לראשונה, יש פרק מיוחד בכל אחד מהספרים שכתוב ניתוח מקדורי של תקציב הכלכלה, תקציב החינוך. אני אתן לך כמה דוגמאות של דברים שנמצאו, וכדי להבין באיזה שלב אנחנו... דוגמה אולי, דוגמה אחת ככה שתיתן לנו איזושהי תחושה של מה המשמעות של אותו ניתוח מגדרי. אוקיי, אז אני אתן ממשרד התחבורה. עכשיו, למה משרד התחבורה? כי מרכז אדווה עובד 4 שנים עם משרד התחבורה על הנושא של תקציב ומגדר ותחבורה. אז הם לקחו שני תקציבים. אחד זה פיתוח כבישים, והשני זה סבסוד לתחבורה ציבורית, ועשו בדיקה, והם הגיעו למסקנה ש-70% מהנהנים מפיתוח כבישים זה גברים. זאת אומרת, 30% רק זה נשים. לעומת זאת... בתחבורה ציבורית המצב בטח הפוך. 60% מהנהנים שבתחבורה ציבורית, מהכסף, זה נשים, ו-30% מהנהנים בפיתוח כבישים זה הנשים. זאת אומרת, כפול. כן, אז מה עושים עם המידע הזה עכשיו? אז הם גם עשו את זה, או מתחילים לעשות. הם בדקו מה הצרכים של נשים. ומסתבר שהנשואה של נשים היא שונה בתחבורה ציבורית. בגברים, אם הם נוסעים באוטובוס, נוסעים בבוקר, חוזרים בערב. וזה מתי שיש הכי הרבה אוטובוסים. נשים יוצאים בבוקר, חוזרים ב-12, 12, 1, 2, 3, אוספים את הילדים, הולכים לקופת חולים, הולכים לעשות קניות, וזה מתי שאין הרבה אוטובוסים. זאת אומרת, נשים צריכות אוטובוסים בשעות אחרות מאשר משתמשות יותר בתחבורה ציבורית, ולמשל בזמנים אחרים, ולכן אחד הדברים שצריך לעשות זה לשנות את לוח הזמנים של התחבורה הציבורית. בדיוק. יש גם, כן, יש גם דברים פיזיים. נשים הולכות עם עגלות הרבה. איך מעלים את העגלה? לא תמיד זה, בדרך כלל האוטובוס לא מתאים לעגלה, אבל אפשר לה זה סבסוד לתחבורה ציבורית, ואם יהיה יותר סבסוד לדברים האלה, אז נשים תעננה יותר. ברור.
מצטרפת אלינו עכשיו השרה לשוויון חברתי, השרה גילה גמליאל, היא מצטרפת אלינו מתל אביב, השרה גילה גמליאל, שלום לך השרה גמליאל. את התחייבת להוביל את המהלך החדשני של הטמעת תקצוב מגדרי בתקציב המדינה בממשלה. אבל אז צריך לשאול, איזה כלים ניתנו למשרדים השונים כדי לבצע את ההחלטה, כדי לבדוק באופן מגדרי את התקציב של כל אחד מן המשרדים? בעיקרון, א', ביצענו סדנה, שכל התקציבאים מכל המשרדים השונים יוכלו להיות חלק ממנה, והייתה ענות מאוד מאוד גדולה, צריך לציין. ולא בכדי, אנחנו רואים את הנתונים היום מכל המשרדים, ורואים את הענות שהייתה הפעם הזו. מרכז הדבר גם העביר חלק מהסדנה. נכון להיום יש בהחלט הענות, המשרדים השונים מסרו כל אחד מהם את הנתונים. אנחנו יכולים לבצע במהלך הזמן את השינויים המתבקשים על מנת לבצע את ההתאמות הנדרשות לשוויון חברתי אמיתי ושוויון מגדרי בתקציב המדינה. ומדוע זה חשוב בתקציב? כי בעצם תקציב המדינה זה סדרי העדיפויות של הממשלות על מנת לבוא ולהוביל את הסדר החברתי במדינה שלנו, ועל כן זה כל כך משמעותי. אין יותר טיוחים, הכל יהיה על השולחן, הכל יהיה חשוף בפנינו, ואת הוועדה שהקמתי, ועדת המעקב, שמונה את יעל מבורך, שהיא זאת שבעצם עמדה בראש הוועדה הציבורית לקדם את הנושא הזה, ביחד עם רואת החשבון איריס שטארק, ביחד עם מנכלית משרד הנגב גליל והמשרד שלי, ביחד זה צוות המעקב שילווה את התהליך בזמן אמת, עם סיוע של מרכז אדווה, על מנת לבצע שינויים שניתן לבצע אותם כבר במהלך התקופה מתקציב לתקציב, לבצע את השינויים בזמן אמת. האם צריך, אולי ניתן להשתמש בכלים של התקצוב המגדרי גם כדי לבדוק ולבדוק אפשרות לשינוי לגבי קבוצות אוכלוסייה נוספות, אולי לא רק לגבי נשים? בהחלט, אני חושבת שזה באמת צעד ראשון מתבקש, בשלב ראשון של 52% מהאוכלוסייה, ולאחר שזה כבר יוטמע, יהיה ניתן בהחלט לבוא ולתרגם את זה יותר לפילוחים, יותר לווריאציות יותר קטנות, על מנת לבוא ולבצע שינויים מתבקשים. אנחנו רואים את ההיבטים האלה, לדוגמה, במגזר הערבי, ששם אנחנו רואים בנושא של נשים, שאנחנו מבצעים כרגע את השילוב של נשים בתחבורה הציבורית, ואת המשמעות של מה זה יכול לבצע, בשילוב של נשים בתעסוקה, במיוחד במגזר הערבי. אם אנחנו נצליח להטמיע את התחבורה הציבורית בצורה נכונה, ממרכזי הכפרים למרכזי תעסוקה, אלה דברים שיצרו את המהפכה האמיתית, גם בתחומים שהם נוגעים לכולנו, בפן הכלכלי, בראייה של חברה יותר, לא רק חברה יותר צודקת, אלא גם שמהפן הכלכלי זה דבר שהוא מתבקש, על מנת ליצור כאן כלכלה טובה יותר. כל הדברים ביחד, כל המרכיבים יוכלו בהחלט לבצע את השינויים שדיברת עליהם, בלרדת לפרטים נוספים יותר מחודדים בתוך התהליך. תודה, שרה גמליאל. תודה שהצטרפת אלינו. ברבר, בעצם, את יודעת, כשאני מקשיבה על השרה גמליאל, אז אני שומעת שהיא מסתכלת על התקציב, היא מאוד אופטימית. היא אומרת, בעצם ב-2018 כבר נוכל להגיע למצב שבו כל תקציב המדינה יעבור בחינה מגדרית, וזה יהיה חלק מן הכלים היומיומיים של כל תקציב עתידי. זאת אופטימיות קצת מוגזמת, או שזה באמת אפשרי בטווח של שנתיים להגיע למצב שבו 100% מן התקציב יהיה יעבור? איך אומרים? הכל אפשרי. תלוי כמה את מוכנה לעבוד כדי שזה יהיה אפשרי. זאת אומרת, יש כלי, יש דרך לעשות את זה. אם באמת המשרדים, זאת אומרת, מה שהם כתבו השנה, זה ממש ההתחלה. הרבה רק ספרו, לא ישבו את מספר הנהנים עם הכסף. לא עשו בדיקה של צרכים. אבל זו התחלה מאוד משמעותית, כי בתוך הספר ובעיקר, בגלל שזה נעשה על ידי עובדי המשרדים עצמם, לא גוף חיצוני, לא מישהו זמני, אלא זה ממש חלק מן העבודה היומיומית עכשיו של מי שבונה תקציבים במשרדים. זאת החוכמה של הוועדה שהמליצה על תקצוב מגדרי. כי המליצה שזה יעשה דווקא על ידי אנשי תקציב, ואנשי תוכן של המשרדים עצמם. אחרת, איך אומרים, גוף בא, גוף עוזב. אנחנו הגוף שמקווים שנייעץ גם לשרה וגם למשרדים, אבל המשרדים עצמם הם אלה שחייבים לעשות את העבודה. אז עוד שאלה אחת, תראי, אחד הדברים המעניינים מאוד זה השותפות שעליה מצהירה השרה, בין המשרד לשוויון חברתי לבין מרכז אדווה שפיתח את הכלים.
שילוב הכוחות הזה, שיתוף הפעולה, השותפות בין החברה האזרחית למשרד ממשלתי, בניסיון להביא לשוויון, זה לא עניין שמה בכך. במובן מסוים זה אתגר קצת גדול. זה אתגר גדול מאוד, יש לזה תקדימים בארצות אחרות, יש תקדימים בספרד, זה קורה באנדלוסיה, בדרום ספרד. אבל אנחנו בישראל, באפרופו, זה לא כל כך קורה. כן, זה נכון, אבל תראי, אני חושבת שהכוח של ארגונים החברתיים, ארגוני החברה האזרחית, גדל בשנים האחרונות. ושיש הרבה בתוך הממשלה שמכירים במה שהם יכולים ללמוד ולהשיג באמצעות הארגונים האלו. אז נדיה, אחת השאלות זה לא רק מה הארגונים ומה הממשלה יכולה ללמוד, אלא בעיקר מהם העוצמות, הכלים, היכולות שמקבלות הנשים שעוברות את ההכשרה הזו. איך זה משנה אתכן? הרי גם את עברת את ההכשרה הזו. מה למדתי ממנה גם ברמה האישית, לא רק אל מול המערכת? תשמעי, אני למדתי מזה שקודם כל השפה שלי השתנתה. יש לי כבר שפה מגדרית. ממש אפילו, שפת הדיבור שפת והמחשבה. שפת הדיבור, הכתיבה. זה לא רק שינה את השפה, שינה את המחשבה. הרי היום, אם אני רוצה לעשות משהו בבית, כן. תוכנית מסוימת בבית, לא, פעם לא חשבתי על הילדה ועל הילד ועליי ועל בעלי, איך אני עושה, ישר תכננתי ועשיתי. זאת אומרת, לא ראית את הצרכים השונים נגיד של הבן לא. או של הבת, אלא לא. פשוט ההסתכלות של שני ילדים, אנחנו אוהבים אותם במידה שווה, נכון, לכן הם מקבלים נכון. במידה שווה, אבל עכשיו את רואה את זה אחרת? נכון. לפי, ואיפה הוא נראה? לפי הצרכים, הצורך של האישה. הוא שונה מזה של הגבר. בוא נגיד לך דוגמה, במקום ציבורי, יש שני שירותים, כן. שירותים לגברים, שירותים לנשים, אבל הנשים משתמשות בשירותים יותר מהגברים, כשעומדים בתור, עומדים נשים יותר, אז שירותים אחד לא מספיק, אז מי שבנה את המבנה הציבורי הזה, הוא בנה לא נכון, כי הוא לא תכנן, האם לא עשה מיפוי צרכים, האישה משתמשת בשירותים יותר מהגברים, אז למה לא עושים יותר מיטה אחד? אנחנו, טוב, הגענו לסיומה של התוכנית ולמדנו הרבה מאוד, ובעיקר למדנו שעניין של תקצוב מגדרי ובכלל שוויון הוא לא רק עניין שקשור לספרי תקציב, אלא קודם כל החיים האישיים שלנו, וזה חשוב לומר. אבל אם זה צריך לומר שספר התקציב הוא הביטוי לסדרי עדיפויות של ממשלה, של רשות מקומית, זאת הדרך להגיד מה חשוב יותר, מה חשוב פחות. אנחנו יודעים מדי שנה למאבקים כמעט הירואיים על סעיפים תקציביים מסוימים, ניסיון להציל או לשנות סעיפי תקציב מסוימים. הבחינה המגדרית של תקציב המדינה היא חשובה ביותר. נעשתה פה, בעצם אנחנו נמצאים בסיומה של 10 שנות עבודה מאומצת, נכון, שנותנת נכון, פרי נכון, היום, נכון. הטמעת העקרונות האלה של הבחינה המגדרית בתוך משרד הממשלה מצד אחד, ומצד שני, כפי שלמדנו מכן, גם בתוך החברה האזרחית, שזה חשוב לא פחות. בהקשר הזה שמענו גם את השרה גמליאל שמבטיחה לנו להוביל את המהלך ומבטיחה לנו אפילו לוח זמנים די מידע שגם יפקו הלקחים. ובאמת יערכו השינויים הנדרשים בתוך התקציב, ייתכן שהתקציב יהפוך מאויב לידיד. אולי, אולי. אנחנו נמשיך ונעקוב בכל מקרה. אז תודה רבה לנדיה, תודה רבה לברברה, ותודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו. עד הפעם הבאה. גדלתי בירושלים מתוך איזשהו אמונה ותפיסה שאני גדל במקום שהוא לא מובן מאליו, זה איזשהו זיכרון ילדות שיש לי. שהתפיסה של המקום הזה זה שאתה אומר וואלה, אתה קם ואומר תודה, אני יודע שהמקום הזה הוא לא מובן מאליו, ובגלל שהוא לא מובן מאליו, אתה צריך לתת חזרה. אתה כל הזמן מקבל, עד גיל 18 מקבל, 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 ואז גיל 18 מגיע ויאללה, יצפי די. ואם זה אומר להתגייס לצבא ולהגיע למקום הכי טוב, ואם זה אומר ללכת לשנת שירות קודם, עשיתי שנת שירות והגעתי לצבא, כיוונתי כמה שיותר גבוה, וכשהתגייסתי לצבא כבר פוליטית הייתי במקום שהוא מה שנשמע, שמאל יציב, אבל עם הרבה מאוד אמונה בתיאוריית החייל הטוב במחסום, זאת אומרת מאוד מאוד היה לי, לא היה לי שום ספק שמה שאנחנו עושים בשטחים הוא בעייתי,
אבל הדבר הזה צריך להשתנות בצורה דמוקרטית, ועד אז צריך שמי שיעמוד המחסום יהיה החייל הטוב והמוסרי. והתגלגלתי לפלסר נחל, והיה לי קצין נפלא בשם ידלין, שכבר מהרגע שהוא קיבל אותנו בתחילת המסלול, הוא אמר לנו, אתם התגייסתם עכשיו, אבל תאמינו לי, עד שאתם תשתחררו, יהיה לכם לפחות מלחמה אחת הגונה. ולצערי הרב, הנבואה שלו הגשימה את עצמה, וזמן קצר אחרי שסיימנו את המסלול שלנו, אז היה לנו תקופה קצרה בגדה, ועלינו עם כל היחידה שלנו צפונה למלחמת לבנון השנייה, שמתוך מה שאני, הזיכרון שלי משם זה חוויה די של כאוס, של פקודות שהן לא לגמרי ברורות, וסוף המלחמה צהל יצא למבצע שהיו אנשים שהרימו עליו גבה, אבל לך כחייל אין לך שום שאלה, אתה עושה את הדבר הזה ככתובו, והיחידה שלנו הוסקה לכפר שנמצא 30 קילומטר בתוך לבנון, וזמן קצר אחרי שהיחידה התמקמה, הצוות שלי קיבל טיל בתוך הבית שהם היו בו, וחבר מאוד מאוד קרוב אליי בשם צחי קרייפס נהרג, חבר נוסף נפצע מאוד מאוד קשה, ואני הייתי בין החבר'ה הבודדים שהיו בארץ בזמן הלוויה, ואני זוכר את הלוויה הזאת כאירוע שברגע אחד אתה מזדקן ב-20 שנה. אני לא מאחל את זה לאף אחד, אבל זה חוויה מאוד מאוד מתסכלת, ואחד המחשבות שככה עבר לי בראש זה איזושהי מחשבה סטטיסטית, ואני ממש לא בן אדם מתמטיקאי. והמחשבה הזאת הייתה שאמרתי לעצמי, בוא נאם, אני מסתכל עכשיו על ההיסטוריה אחורה, אני רואה שהסכסוך הזה גובה מאיתנו בערך כל 5 שנים איזה מלחמה, בערך כל 2-3 איזה מבצע גדול בעזה, ופתאום נופלת לי הכרה הזאת שהמבצעים האלה והמלחמות האלה זה לא... פתאום לכדור הזה שאתה לוחץ על ההדק והוא יוצא החוצה, יש לו משמעות. הוא פוגע בבן אדם, הבן אדם הזה הוא חבר. ופתאום זה היה חוויה מאוד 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 מתסכלת עבורי, אבל היא לא הייתה מספיק מתסכלת כדי לעשות אצלי איזשהו שינוי מאוד מאוד משמעותי, אבל כן אני חושב שמשהו שם באותו רגע נסדק. והמשכנו את השירות הצבאי, ועיקר הפעילות שלנו בצבא היה מעצרים. זאת אומרת, אתה מגיע ב-4 לפנות בוקר לבית בסילת אל חרטיה או בג'נין או בעיר העתיקה של שכם, סוגר על הבית ומוציא את המבוקש החוצה. ואחד מהפעולות האלה אנחנו נכנסים לבית, ואתה נכנס לבוש עם כל הווג'רס עליך עם האמרל והנשק הזה, ומרכזים את כל המשפחה באיזה חדר, וזה רגע בלי הדר. זה לא רגע, אתה מצד אחד אתה מרגיש מאוד מאוד מפחיד, אבל זה רגע מאוד מאוד אנושי, שאתה קולט של הבחור שמבוקש, שאולי תכנן להוציא פיגוע, יש משפחה ויש לו ילדים, ויש לו סבא שישן בחדר ליד, ושמרכזים את המשפחה, אחד הילדים שנעמד מולי, התחיל להיות לו קטן מאוד מאוד גדול במכנסיים, ואני מבין שהוא פשוט משתין במכנסיים מרוב פחד. ויש איזו שתיקה מביכה באוויר, והם רוצים שאנחנו לא נראה את זה, ואנחנו היינו מעדיפים לא לראות את זה. ואחר כך כשאנחנו חוזרים בג'יפ הממוגן חזרה לבסיס, אני חושב על אותו בחור. ואני חושב על החוויה המכוננת שלו כילד, ועל המפגש המכונן שלו כילד עם ישראלים. אני היום בן 30, זאת אומרת, הסיפור הזה קרה לפני 8 שנים בערך, ואני מדי פעם נזכר בילד הזה, אני נזכר בילד הזה בעיקר שאני יושב בפורומים כאלה. ואני אומר לעצמי, מעניין איפה הילד הזה היום. אני יודע לומר לכם, אם אני הייתי הילד הזה, איפה אני הייתי היום? או שהייתי בקבר או שהייתי בכלא הישראלי. עשיתי את המסלול הרגיל, סיימתי צבא, טיול, אוניברסיטה, ובאחד הימים באוניברסיטה, חבר טוב הזמין אותי לערב של לוחמים לשלום, שהוא די דומה למה שהיה כאן עכשיו, חוץ מהקטע של עמי אילון הביטחוניסט שמופיע בהתחלה, אבל קטע שמתחיל בשתי סיפורים אישיים, ואז עוברים לשאלות. אמרתי לו בהתחלה, תשמע, האמת היא זה לא מתאים לי הדבר הזה, מה אתה מדבר כאן על תנועה רדיקלית, משוגעים, אנשים שתפתי, לא מתאים לי, ואומר לי, למה תבוא בכל זאת? וכשהגעתי פתאום אני שומע בפעם הראשונה בחיים שלי את אותם סיפורים, את אותם חוויות, את אותם מעצרים, אבל מהצד השני. וזה פתח אצלי משהו, איזשהו תיאבון.
והצטרפתי לאחד הסיורים של לוחם לשלום, דרך אגב סיור כזה יצא ממש עוד יומיים וחצי, נכון? יום שישי הקרוב, אזור הכפרי של בית לחם, יש עדיין מקומות אולי. הנה דחפתי את זה, בסדר? הגעתי לאחד הסיורים האלה והבנתי שעם כל מה שאני יודע ואני קורא עיתונים ואני יחסית מגדיר את בן אדם שמעורב ומה שקורה סביבו, הבנתי שאין לי מושג, אין לי מושג מה קורה מתחת לאף שלנו ומה קורה בשמנו. וזה אחד הדברים שהוביל אותי להצטרף לתנועה. אני בספק אם יש לי את היכולת המילולית לעצור את הרוצחים של משפחת דוואבשה לצורך העניין. אני חושב אבל כן שכדי שהרע ינצח, כל מה שצריך זה שהאנשים הטובים ישבו בצד ולא יעשו כלום. ואני מאמין גדול שחלק ממה שאנחנו עושים ואת הפגישות האלה אנחנו עושים מול כל מי שמוכן לפתוח לנו את הדלת. זה לקחת כל בן אדם, ואם יש לנו את הספקטרום הזה של הפעילות, שכאן בצד אחד יש את האיש ימין קיצוני, באמצע יש את השמאלן קורסה, ובקצה יש את האקטיביסט, אז אני רוצה לקחת כל אחד, צעד אחד קדימה, לקראתנו. ואינשאללה, שמתוך הקהל הזה יבוא עוד אנשים ויקומו ויעשו משהו, זה בעיניי הדרך לשנות. אני אומר את זה, חלק מהסיבה שאני כאן זה אני אגואיסט. אני לא רוצה להגיע ליום שבו הנכד שלי ימשוך לי במכנסיים ויגיד לי סבא סבא, אתה חיית בתקופה איומה ונוראית. למה לא עשית שום דבר כדי לשנות את זה? מהסיבה הזאת אני מאמין שאנחנו יכולים לעשות משהו שהוא יותר מלחתום על עצומות באינטרנט. וזה נכון, יש הרבה תסכול, בסוף של ערב כזה יש הרבה תסכול. אז מה אתה רוצה, מה באמת? כל אחד שימצא את הדרך שבה הוא יכול לשנות קצת. ובסוף אנחנו נהיה כאן במקום יותר טוב, אין אופציה אחרת. יש לי הרבה מאוד חברים, מתנחלים, והרבה מאוד חברים שיש לי איתם אי הסכמה, ולפחות איתם, חברים שהם קרובים, הגענו לאיזשהו סטטוס קוו שאני אומר, טוב, אתם יודעים איפה אני יודע איפה אתם, אנחנו לא נצליח לשנות אחד את השני, אולי לאט לאט וטיפין טיפין. אז יחסית המשפחה הקרובה קיבלה את זה טוב מאוד, הרבה יותר טוב. הרוביקון, הרגע שבו אתה צריך לחצות את הקו הכי בעייתי, זה הרגע שאתה בעצם בא ואומר, אני מסרב לשרת בשטחים. כלומר, אתה יכול להיות בהפגנות הכי רדיקליות בבילעין, וברגע שבו אתה מסרב לשרת בשטחים, זה הרוביקון שבו אנשים מפסיקים לדבר איתך. ואצלי לפחות ההחלטה הזאת נבעה מתוך איזושהי היכרות אישית, ולא, כמובן שגם האידיאולוגיה נלוותה לזה, אבל בסופו של דבר הסירוב היה מתוך המראה שאני לא יכול עכשיו לשבת איתו ולדבר כאילו שאנחנו מבינים אחד את השני ומכירים אחד את השני, ולמחרת לבוא ולהגיד לו, אדוני אתה לא יכול לעבור מכאן, אתה מעל גיל 35, מתחת לגיל 42, אני לא יודע מה. אני פשוט לא יכול אישית להתנהל עם הצורה הזאת. ושזה הגיע מתוך המקום הזה, אז קצת יותר קל לאנשים לבלוע את הצפרדע.